הציפורניים שלו. אני רואה אותה רצה לתוך הציפורניים שלו. היא מזכירה לי את עצמי של פעם, ואני רוצה לשיר לסרנדה. את מועכת את קיבתי, נערה יפה, כשאת רצה לתוך המבארים הדולקים, בכיסים הפנימיים שנוצרים מאחורי סערוני הרקמות, הקשיחים והאחורים של הציפורניים שלו. ברקים ורעמים מתפגרים לה בלב, נקראים לרק ורם, פיסות שבורות, תלאי פיצוצים, כמו אור חיה או אור נקניקייה, מבוקע מתחת לשיניים, הננעצות בזק והנוצצות בזיק, להזיק של העולם. מצילתיים חובטים כדורי טניס מפלדה ברטטטט כבד, ואין הצלה כשהיא רצה כמו מוקת גורל בהדהוד מחזורי לתוך הציפורניים שלו. זה לגיטימי שאת צריכה להתנגש בקירות, אני אומרת. רק אל תקראי לזה אהבה. זה מוציא לכולנו שם רע, איך שאת רצה ככה בלי בקרה לתוך הציפורניים שלו. אני לא יכולה לעצור, היא צועקת. אני פורחת כמו טינופת רדיואקטיבית להצטנף לגודל גרגר אבק מתחת למוטת סכיני הסרפד האדומים משוננים. הציפורניים שלו רוצה לדמם כשהוא מביט בי, חומל אותי כמו גורה לחסות בשמיכת אישוניים, להשכיב בחתכים פתוחים, רכים, לכיוון השמיים, בסלסלה עם ריפוד הכתיפה שהיא חיקו החם, לאחר שהתקטנתי והתפזרתי, חלה אכולה לריבו פירורים, להאסף אליו כשאני מליטה ומתפללת, מלחיתה ומייללת את חיי בידיים שלו, דמעותיי נאגרות בתוך כונסי ציפורניו, סירות דמויות ציפור שכל כולן שפיציות מקור, 10 כדי מלח הומים ביקום הגדול מרוב בכי, ואני סחרחורת על שיפוד הציפורניים המסתובב שלו, שרה לו בהשתנקות אחרונה, הכנסת אותי תחת כנפי, הכנסת אותי תחת כנפי ציפורניך, הכנסת אותי תחת כנפי ציפורניך, יא בן שרמוטה מתוק וחנון, רואה כליות ולב, כהן נשמתי מעולל, שגופו מקדש ורוחו הורים ותומים, איך אתה קורא אותי כמו מורה לבוכים, ורואה את הפרחים מבעד לחתכים, זה מדהים, בחרתי אותך מכל האלוהים. ככה היא. הוא פותח לה את שקרות הלב, הוא גורם לה לראשונה להרגיש בעזות, לקרוא שירה, לרקוד טנגו, להתעמק במצולות הפסיכואנליזה. והיא דוגי בג בנייר חום, מלאה שוקה, להקריב לו את שאריות ישותה לעולה, בתקווה נשית כל כך, עגולה מרוב אמונה ותמימות וטמטום, שברגע האחרון, המכריע, יחוס עליה הוד רוממותו ויקרא, אל תשלחי ידך אל גרונך, אל תטילי נפשך בכפך, הו נערה, צחת מחלפות וזקת קול, שאלות יקרה לי יותר מכל. ואז היא תוכל לתת לכל הקשיות הקפוצה בעורף להישמת, להתרכך לדונג דבורי ונימוח. אז היא טיפול מלוא עצמה, מתייפחת על צווארו, כמו סקרלט אוהרה השוכבת חסרת אונים ומאופנטת על גבול המאולפת בזרועותיו של רט בטלר. 1,000 טיפות, טל של יזע צורב, אך מתפקע עושר חסר גבולות, יגלשו גשם פנינים על צווארה. והנה סוף סוף תדע, שהרי אם חנן אותה כך, זו כנראה אהבה, זו כנראה באמת אהבה. ככה היא קוראת לזה לפחות, אבל בעצם זו פשוט הדרך בנשים חשוכות רגשית מבית עם אהבה ועם הערכה עצמית ירודה והתרגשות יוקדת מספרות וסרטים, סולות את עצמן משחר הזמן והרס התרבות באמצעות גברים.